נשכב על שטיח, מזרן דק או מגבת. אפשר להניח מגבת מקופלת מתחת לראש אם יש צורך. ניקח את הידיים לאחור ונשאר מעט במנח הזה לכמה נשימות. ידיים ישרות לאחור. מכל תרגיל שנדגים עכשיו, כדאי לעשות לפחות 8 חזרות איטיות וכל הזמן לנשום. נכפוף את רגל ימין אל הבטן. ניקח שאיפה ובהוצאת אוויר נצמיד את הירך אל הבטן. הגב התחתון ייגע במזרן. נשחרר בשאיפה. ובהוצאת אוויר שוב נצמיד את הירך אל הבטן, הגב התחתון משתטח מעט. ונשחרר בשאיפה. נעשה מספר חזרות. נצרף בהוצאת אוויר את הרגל השנייה. ונחליק בעדינות את הרגל הראשונה אל הרצפה. שוב ניקח שאיפה, בהוצאת אוויר נצמיד את הירך אל הבטן, ובשאיפה נשחרר. נצרף את הרגל השנייה, ונמשיך באותו התרגיל. הוצאת אוויר נקרב את שתי הירכיים אל החזה, נשחרר בשאיפה. נבצע סיבובים איטיים בשתי הרגליים. נשנה את כיוון הסיבוב. ונמשיך בסיבובים כל רגל לצד שלה. נמשיך לתרגיל הבא. הרגליים יעמדו כפופות עם רווח קטן, הידיים יהיו לצדדים. נוריד לאט את הברכיים לצד אחד ואת הראש בעדינות לצד השני. נשאיר את חגורת הכתפיים על הרצפה ונשאר. אנחנו מורידים את הברכיים ככל שזה נוח לנו, נשארים כאן ולא שוכחים להמשיך לנשום. בהוצאת אוויר, הבטן נאספת, אנחנו מעבירים את הרגליים לצד השני. ואת הראש בעדינות לצד הנגדי, נשארים. לא לרדת נמוך מדי, לרדת עד המקום שנוח לנו עם הרוטציה. נחזיר את הרגליים למקום. ניקח רצועת גומי, אם אין אפשר להשתמש בחגורה או צעיף, ונניח אותה על כרית כף הרגל. ניישר את הרגל לכיוון התקרה, נוריד את המרפקים אל המזרן, ונחליק לאט לאט את הרגל השנייה על הרצפה. אנחנו נכפוף את הברך מעט בשאיפה, ובהוצאת אוויר ננסה ליישר את הרגל לגמרי, במקום שאנחנו יכולים ליישר אותה. ושוב נכפוף בשאיפה, ניישר את הרגל ונמשיך לנשום כל הזמן. ננסה להשאיר את הרגל ישרה, במתיחה, ולהרפות. פעם הבאה ניישר את הרגל, נטה אותה הצידה מעט, היד השנייה יכולה ללחוץ על עצם האגן, כדי שהאגן יהיה מקובע ולא יתרומם. במקום הזה גם נכפוף את הרגל בשאיפה, ניישר בהוצאת אוויר. נאסוף את הבטן, נחזיר את הרגל למרכז ונעבור לצד השני. הרגל עוברת בהצלבה מעל הרגל השנייה,
האגן מתרומם, וגם פה נכפוף מעט את הרגל וניישר. ניקח את הרוטציה הזאת באגן ככל שזה נוח לנו, מרגישים כאב, חוזרים מעט אחורה. נבצע את הכל ברגל השנייה. קח כרית קטנה או כדור גומי או ספוג ונניח אותו באזור החלק התחתון של השכמות. נתמוך בראש, שתי כפות ידיים, וניצור קשת בגב העליון. גם נשחרר מתח בגב העליון וגם נמתח מעט את שרירי החזה. כל הזמן להמשיך לנשום, גב משוחרר. אפשר ליישר את הרגליים. מדי פעם אפשר להרים מעט את הראש עם תמיכת הידיים, ואז שוב ירידה להקשתה בגב העליון, פתיחת בית חזה. נסיק את הכרית, ודרך הצד נתגלגל ונגיע לעמידת 6. אנחנו בעמידת 6 בגב ארוך. ניקח שאיפה, בהוצאת אוויר נשאב את הבטן פנימה ונקמר את הגב. נשתדל לשאוב את הבטן התחתונה פנימה ולקמר בעיקר את הגב התחתון. נעריך וניישר את הגב בשאיפה. נבצע לפחות 8 חזרות איטיות של התרגיל הזה. מתוך הכימור של הגב, ניקח את הישבן אל העקבים רחוק, נשאר שם לכמה רגעים, נחזור בגב עגול ונתארך. נעצור בעמידת 6 ונבצע מספר סיבובי אגן לצד אחד. מתוך שחרור של האגן נגדיל את הסיבובים. ולצד שני. נעצור. ננסה לרדת להקשתה, תוך הישענות על כפות הידיים. אם מרגישים כאב בשלב מסוים של הירידה, יש לעצור שם ולחזור לאחור
למנח של ישבן אל העקבים. כשכל פעם אנחנו מנסים שוב להתרומם בגב עגול, להתערר ולרדת להקשתה. יורדים עד למקום שאפשר. לסיום ניקח את הישבן אל העקבים, כף יד על כף יד, ראש מונח על כפות הידיים, ונשאר כמה שניות בתנוחת מנוחה.